ובכן, ברוכים המתכנסים והבאים לכנס הגרעינים והבנים. אותו אנו מקיימים בלי לזלזל כאחד מאירועי שנת היובל. כל אחד מכם בתולדותיו נושא פיסת חיים פרטית במשאבי שדה, שמלווה אותו בדרך בהמשך חייו, בטוב ברע או בדרך אגב. חלקכם היו איתנו ממש זמן קצר, אחרים הלכו איתנו שנים רבות במדבר, אבל כולכם פרשתם מן הסיבה המבוקשת, אכזבה או בחירה מחודשת. בעבר הרחוק כמה מדהים גינינו אתכם כעריקים ובוגדים. ניתקנו קשרים, שרפנו גשרים, כי מי שעזבו גרועים מזרים. אבל תקופה חשוכה זו נשארה מאחור עם כל הגישה הקיצונית שהסתירה את האור. ואם לא היו דבריי מתפרשים כבדיחה, הייתי קם כמובן, כי ברוח הזמן הוא מבקש סליחה. אך כמחווה של היפוך הגישה באנו והזמנו את כולכם לחוג ולהשתבח איתנו ביובלו של הבית שהיה קצת ביתכם, בו עברתם שלב מסוים בחייכם. והיום ראיתי בכל פינה פנים שמחות, ידידים, חניכים, מוכרים יותר או פחות. התרשמתי מאוד מכמות המסה האנושית, וחשבתי לעצמי אז מחשבה קטנה וטיפשית. מה היה קורה, אלוהים אדירים, אם חלילה הייתם כולכם נשארים? איזה יישוב דחוס וצפוף היה לנו עכשיו, במקום ירק ושקט ושפע מרחב. וכיצד היינו פה בנגב השומם, ועוד בתקופה של שינוי, מפרנסים אלפי חברים וילדים ומעל קו העוני. ועוד בתקופה של שוני, לא שלא היה מקום לכמה חילופים משפרים, אבל זה לא הזמן להשמיץ את הנשארים. אז זהו, אתם ראיתם היום את הקיבוץ, והוא קומפקטי, לא גדול, אבל בוגר ואפילו קצת סימפטי, מתפרנס בכבוד, מקיים חיי חברה ותרבות, וממשיך להקדיש הרבה לחינוך וקליטה בכיוון ההתרבות. ולכם הרבה ברכות בכל הכנות, תמשיכו להצליח ותשובו בהזדמנות. תודה לכולם. יאיר, מה שלומך יאיר? מקודם נמצא פה שם טוב, נמצא פה יאיר, חשבתי שזה אתה. הוא לא זוכר אותי. למה לא? מה, הכל ירד היום. אלי! אלי! מה קרה? הנה אמא שלנו. הנה אמא שלנו. הנה אמא. מה שלומך? השם הוא מיוחד. איך? היי, צלם. שם מיוחד. חנה. הנה אמא שלך. איפה אתם חיים? רשם, למה שין? שרים זה... ומה עושים עכשיו? איפה? אני אמורה, אתה יודע, מכל הפרויקט שהם עשו, זה משהו. זה היה רעיון אדיר. דקל. אז בדקל היא הייתה איתה. אמרו שעופר גם עופר פה. הנה עופר. גם היה עופר. פה עופר. זה פושקין. מה זה? היום יש לו יותר צורות מאשר לו פעם. למיני מרגלית, שילה, מה שלא עושה טבע עושה מליה. איזה דבר. וליד שלא התחבא, אחר כך גנדי מצא. בכיתה ב'. תראי מה כתבתי עמיתי תוכל על לוח. עמיתי מיוחדת. אמרתי לו. עמיתי מיוחדת. איזה דברים.
סופרי מצרים. יש פה עוד. יש 30 שנה. לא אכפת שלו, לא מאוד מאוד. 30 שנה זה... אז כל הזמן ניסיתי, אמרתי, אני אראה אותו, אולי אני לא אזהה, אבל אם אני אשמע אותו מדבר, אני יודע שזה שם. כי זה דבר שלא משנה, לא משתנה. One, two, three, four, five. Everybody in the car, so come on, let's ride to the liquor store around the corner. The boys say they want some gin and juice, but I really don't wanna be a buzz like I had last week. I must stay deep, cause talk is cheap. I like Angela, Pamela, Sandra, and Rita. And as I continue, you know they're getting sweeter. So what can I do? I really bag you, my lord. To me, flirting is just like a sport. Anything fly, it's all good. Let me jump in, please sing in the trumpet. A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica